כזה אני אומר, הבן של בובלי. כל משפחת הבובלינים באח הגדול. הנה, קראת, אומר שקלטת. זה לא נשבע. קלה לא שואל אותך. גם משהו רגע, מי זה? את בוריס אני מכיר, מי זה עם החולצה הכחול אדום הזה? לא מכיר, אין לו קבוצה, מה הוא עושה פה? הגנבת גצה גצה. לחם, נבעלתי. ואימא שלי, לרגע נבעלתי. כל היום היא באה, כל הלילה איתה. כאילו היא גרה בבית. מה קורה? ראיתי סתם, איזה שעה.